שלום לכם, אני שמח להציג בפניכם את הטלוויזיה החדשה שלי. זוהי טלוויזיית LG 42 אינץ' פלזמה דגם PM4700. זו טלוויזיה סמארט-טיווי, גם HD כמובן, וגם טלוויזיה תלת מימד. בואו נתחיל קצת להכיר אותה. אז קודם כל, דבר שמאוד חשוב, התפריט של הטלוויזיה הוא בעברית לחלוטין, מאוד ידידותי, מאוד נוח. יש לטלוויזיה אפשרות להיכנס למדריך התחנות ולראות בדיוק מה יש. בערוץ אחד יש עכשיו ליגת העל בכדורגל, בערוץ 2 בית ספר למוזיקה, בערוץ 10 תקבל תוכנית מלאה, הסבר מלא בדיוק מה יש, כמובן בעברית. אני לוחץ כאן על סימן שאלה, יש לי כאן תפריט הסבר מלא, הגדרת ערוצים, הגדרת שם, האפשרויות, פונקציות של סמארט טיווי. דבר נוסף, יש לטלוויזיה הזו אופציה להקליט. כרגע אין לי שום דבר, אין לי את ה-USB מחובר, אבל יש לה אופציה להקליט אם אני מעוניין. ובואו ניכנס לסמארט טיווי, שזה למעשה היתרון הגדול ביותר של הטלוויזיה הזו. אז הנה נכנסנו לתפריט הסמארט טיווי. יש לנו כמה אפליקציות שהן אפליקציות פרימיום, וואלה, יוטיוב, פייסבוק, AP. ניכנס למשל לאפליקציית וואלה, אנחנו יכולים לראות אותה כדוגמה. ניתן לה להיטען, והנה אנחנו יכולים לראות כאן, זה מחולק לנו לפי ראשי, סדרות, סרטים, חדשות כמובן, אפשר לבחור בחדשות איזה אייטם אנחנו מעוניינים לקרוא, על הרבה, אחמד ניג'אד, כל מה שמעניין אותנו, כמובן ספורט, שזה מה שמעניין אותי. אז הנה, אם נחזור לאפליקציה, לתפריט הספורט, כרגע מכבי תל אביב מובילה 1-0 על בית"ר ירושלים, ועוד כהנה וכהנה. חוץ מהאפליקציות פרימיום, בואו נצא ממנה. אפליקציה נוספת שאני מאוד אהבתי באפליקציות הפרימיום, שמגיעות כבילט אין עם הטלוויזיה, זו אפליקציה למשל מזג אוויר, שהאפליקציה חמודה מאוד. אני במקרה הגדרתי את רמת גן כדף הבית, כפייבורט סיטי, וכאן אפשר לראות שהיום, סנדיי, השלישי, העשירי במרץ, היום 20 מעלות היה ברמת גן, מחר 11 במרץ, 26 מעלות, אפשר לבחור איזו עיר שאנחנו רוצים מכל העולם כמובן. בואו נראה אם יש כאן עוד איזושהי אפליקציה מעניינת. יש לנו כאן אפליקציה שנקראת V-Tuner. זו אפליקציה של תחנות רדיו מכל העולם. יש כאן אלפי תחנות רדיו. זה נקרא אינטרנט רדיו. שוב, כרגע אנחנו נמצאים בישראל, אז זה נותן לי תחנות של ישראל. אני יכול פשוט לבחור איזה תחנה אני מעוניין. 99 FM, גלגלץ. אבל אני יכול ללכת ולבחור איזו עיר שאני רוצה בעולם, והוא ייתן לי את התחנות רדיו שמשדרות באינטרנט באותה עיר. חוץ מאפליקציות הפרימיום, זה תכף עולם התלת מימד, תכף נגיע אליו. יש אפליקציות נוספות, זה נקרא LG Smart World. יש לי כאן כמה אפליקציות מעניינות. אלו, כרגע הוא מציג את כל האפליקציות, אם נסתכל על התפריט למעלה, יש לנו גם אפשרות לבחור משחק, בידור, חיים, חינוך, חדשות ומידע. ניכנס למשל לחדשות ומידע,
יש לנו כאן את ישראל היום, את ויינט, עוד איזשהו תחנה ברוסית, לא צריך אפילו להתחבר לכבלים, מקבלים כאן את כל התחנות, סתם בחרתי עכשיו איזושהי תחנה ברוסית שנקראת ניוז 24, ואני נכנס אל האפליקציה, הוא טוען אותה. הנה, אנחנו עכשיו רואים את האפליקציה, יש לנו כאן אפליקציה של ברוסית, פשוט ערוץ טלוויזיה לכל דבר, לדוברי הרוסית, אפשרות לבחור בדיוק מה אנחנו מעוניינים לצפות. כאן אני מניח שכתוב ספורט, זה נראה לי כמו ספורט, אם ניכנס אליה, אז אני מניח שנראה תכנים בנושא ספורט וכדומה. יש כמובן משחקים, עולם שלם של משחקים, זה פחות מעניין, אבל אני מניח שהורים לילדים בטח ימצאו עניין רב באפליקציות המשחקים האלו. רוב האפליקציות הן אפליקציות בחינם, יש בהן תשלום, אבל רוב האפליקציות הן אפליקציות חינמיות. בואו נחזור שלב אחד אחורה. יש לנו את הסמארט שייר. בסמארט שייר יש לנו אפשרות לשתף דרך הטלוויזיה והאינטרנט בכל מיני תחומים, למשל תמונות, מה עוד יש לנו כאן, קטעי וידאו, מוזיקה, תוכניות טלוויזיה, אנחנו יכולים לשתף את הכל דרך האינטרנט, דרך הסמארט שייר. עוד דבר נוסף שאפשר לראות בטלוויזיה למשל, זה את כל עולם התלת מימד. כרגע אין לנו משקפי תלת מימד, אבל יש לנו עולם שלם של תוכניות תלת מימד שבאות עם הטלוויזיה דרך האינטרנט. כמובן שיש גם ערוצים שתומכים בתלת מימד, ואז אפשר לראות, כרגע אנחנו נראה את זה מטושטש, כן לנו את משקפי התלת מימד, אבל עולם שלם של תוכן בתלת מימד אנחנו יכולים לצפות כאן. אין טעם שנשאר בעמוד הזה, אבל שתראו שיש לנו כאן אפשרות לבחור למטה בעשרות תכנים בתלת מימד. כל מה שמעניין אותה אנחנו יכולים לבחור כאן. והדבר הנוסף שנראה בטלוויזיה זה כמובן דפדפן האינטרנט המובנה שלה. אז הנה אנחנו נכנס כאן לאינטרנט, יש כאן דפדפן מובנה לחלוטין, למשל עכשיו אנחנו נכנסים במקרה לפייסבוק, נרצה להסתכל למשל על כל הערוצים הפייבוריטס שלי, אנחנו נוכל לראות כאן. בואו נבחר את הפייבוריטס. אז אלו למשל כל המועדפים שלי, ויינט, וואלה, ערוץ הספורט, בחדרי חרדים, יוטיוב למשל, יש לנו גם אפליקציית יוטיוב, אבל אם אני רוצה אני אכנס למשל ליוטיוב. והנה אני בתוך יוטיוב, איפה שאני גם אעלה את הסרטון הזה אחר כך, והוא מוצא לי כאן כל מיני, הוא נבחר למשל סתם מלכת היופי 2013, אז הנה אנחנו נכנסים לקטע וידאו של מלכת היופי 2013, ואפשר לצפות בזה כדפדפן לכל דבר באינטרנט. למשל יש כאן את הפרסומת, אנחנו נדלג עליה כמובן. והנה נכנסנו, אפשר לצפות, אני עם העכבר, אני עם השלט, השלט הוא שלט מיוחד שאפשר גם, הוא משמש גם כעכבר ואפשר לגלוש איתו ולבחור. אם אנחנו רוצים לסגור את החלון הזה, אז כמו כל דפדפן
אנחנו פשוט ניגש לכאן ונסגור את החלון, נחזור חזרה לעמוד בית שלי שזה הפייסבוק, וכנ"ל אני יכול להיכנס לכל אתר שאני רוצה. ניכנס למשל לאתר של המועצה הישראלית לצרכנות, מקום העבודה שלי. אז הנה נכנס למשל לאתר של מקום של המועצה לצרכנות. פשוט דפדפן לכל דבר ועניין שאנחנו יכולים לגלוש בו בצורה פשוטה וידידותית. ואנחנו נחזור לערוץ הטלוויזיה. בערוץ הטלוויזיה, מה עוד אפשר לראות כאן? אפשר לראות כאן למשל את כל החיבורים. כפתור האינפוט מציג לי את כל רשימות הקלט. כרגע מה שמחובר אצלי זה רק אנטנה של עידן פלוס וחיבור של DVD, אבל הוא כאן מציג לי את כל החיבורים הנוספים בצורה ידידותית, RGB, HDMI, ו-USB וכדומה. לסיכום, אני ממליץ מאוד על הטלוויזיה הזו, בעיקר בגלל אופציית ה-Smart TV, כל האפליקציות, פשוט עשרות אפליקציות להורדה ובמחינה מאוד. זהו, תודה רבה לכם.